מחדש. דבר ראשון, בהצלחה לכולם. דבר ראשון, יש לנו פה 12 עינות, אתם הולכים לטעום כל ה-12, אז תיקחו לגימות קטנות. וגם, אוקיי, לקחת, יש בקבוק אחד בכל סוג של יין, אז לא למזוג הרבה. כשאני מתכוון לא למזוג הרבה, אתה מתכוון למזוג ככה. ככה זה הרבה, כן? ושתי בקבוקי בירה, בקבוק אחד של יין. נכון, יש בקבוק אחד מכל יין. יש פה שתי בקבוקי בירה, זאת אומרת שבקבוק בירה אחת חצי ריק. בטעימה האלה אנחנו בחרנו, אנסטסיה ואני, את כל העינות שאנחנו הכי אהבנו במהלך השנה, בכל הטעימות של איש הענבים. דרך אגב, מי שלא מגיע לאיש הענבים ביום שישי, תגיעו, ממש כיף שם. אז יש שם מלא טעימות, ומתוכם אנחנו... אז אין פרסומת סמויה. אני נאלץ להגיע לשם פעמיים בחודש כדי לאסוף את אנסטסיה, ואני מוצא את עצמי שותה לבד. תגיע אותה, ערכו לי חברה. איזה מסכן. משתתפים בצערך, משתתפים. עכשיו, מכל העינות האלה אנחנו זרקנו שני ג'וקרים. אנחנו תמיד זורקים ג'וקר אחד, שני ג'וקרים, ולא, זה לא הרחמון, ג'וקר אחר, אל תתפלו. אתם הולכים לקבל חוברת, בכל חוברת אתם הולכים לדרג את היינות. אפשר את החוברת שנייה? אפשר חוברת אחת, אבל שלא זוכר כלום? אז כל יין אתם תדרגו לפי ארבעה פרמטרים. הצבע של היין, אם הוא צבע בוהק, יפה, צבע אדום שאתם אוהבים אותו, תנו לו ציון גבוה. ציון גבוה זה 3. אם אתם לא אוהבים אותו, תנו לו ציון נמוך. את הבסומת, הבסומת זה הריח של היין. תסניפו אותו, תריחו אותו, אם כיף לכם להריח אותו, לא נצאו גבוה. הטעם והגוף. הגוף זה התחושה של היין על הפה, על החך, ואיך הוא מרגיש לכם, הוא מרגיש לכם כאילו חזק, עוצמתי, יושב לכם טוב, או שהוא מרגיש לכם ככה, אתם לא מרגישים אותו, הוא נגמר כמו מים. וטעם, על טעם אין מה להרחיב יותר מדי, אני בטוח שאתם יודעים מה זה טעם. שיורת. אחרי שבלעתם, האם הפה שלכם עדיין מרגיש כאילו שיש בתוכו טעם טוב או לא? כל דבר תדרגו בעצם לפי כל קטגוריה, ואחרי זה תסכמו, בבקשה, תסכמו. לא לתת אחרי זה ציון, טוב, אני אזרוק 19 כי אהבתי. זה חשוב. כל התוצאות האלה, התוצאות של הטעימה, אנחנו נפרסם, נעשה סיכון, נעמי תעשה סיכון. את התוצאות אנחנו נפרסם בפייסבוק, בטוויטר, בדיספורה, בכל מה שאתם רוצים. עוד נקודה אחרונה, יש מלא מסמני כוסות, שכל אחד יסמן את הכוס שלו. פעם שעברה בטעימה מצאתי את עצמי שוטף הרבה כוסות, חבל. אנסטסיה גם רוצה להגיד כמה דברים. אני רוצה לדעת לו. לרשום את השם שלכם. אהלן יאב. אהלן, למי שלא מכיר, אני אנסטסיה. למקרה, ואתם לא מכירים אותי, אהלן. שלום אנסטסיה. הרגשתי, כן, הרגשתי צורך להציץ את זה. בכל מקרה, דבר ראשון, אנחנו באמת בחרנו את היינות בפינצטה, ככה שאני מבקשת, תנו להם הערכה, תנו להם, כאילו הערכה, גם עם עין וגם עם א', תתענגו, תתאמו, כל טוב, ותתנו ציונים, כי לנו זה ממש חשוב. אתם יודעים שהיינות האלה הולכים לארוחת ליל סדר, סופר סופר חשוב, תנו כבוד. דבר שני, לגבי העניין של הטעימה, אז נכון 12 עינות, הפעם הלכנו על קשוח, אבל אני חושבת שבהתחשב בעובדה של איש, שעשו לי היום כתר, כולכם יכולים לשתות עם הנשתה. כן, כולכם יכולים לשתות עם הנשתה. ודבר אחרון, לבחור הנחמד פה שמצלם וידאו, היה שבוע יום הולדת. אני אומרת שם של יין במקום שלו, כאילו עוד של יין במקום שלו, ושולם אומר איזה יין זה באמת. שם שתדעו שהפייבורית שלי... אפשר את הדפים אז בחזרה? תביאו את הדפים. באופן ממש מפתיע, אני שנאתי אותו הכי הרבה, אל. הוא היה מזעזע, הוא היה בטעם.
חבר'ה, מה זה היה אל? אל היה, אל היה אחד מהג'וקרים. אל הוא יין איטלקי מריוחה. וממש הוא מאוד מאוד שונה מהיינות הישראלים. הכי טוב. הוא כשר. הכי טוב. הוא כשר, הוא הרבה יותר חמוץ. הוא מהווה יותר פחות סוכר, פחות פרים. הוא היה תחוב. ואיזה שם של קללה. הוא היה חמוץ. הוא קיבל את זה מ-4, זה הסיר הכי נמוך מכל היום. מה לעשות? נתתי לו 4. הרנזו 2011. שוב. הרנזו. ריוחה 2011. מה המחיר שלו בבקשה? אבל האמת זה בבקשה. עוד כך את הריח שלו. אוקיי. היין הבא אחריו בתור, יותר טוב ממנו, אבל לא בהרבה. יין די. די? די. באמת? לא, 19. הנה, זה... די זה דאדם מלבט. אבל כמה הוא קיבל? לא אמר כמה הוא קיבל. 10.85. זה לא אומר לך מוקד, לא יודעת את כל הממוצעים. אבל הוא השני מהסוף. די זה דאדם מלבט ברברה. זה יין שאני אוהב אותו בגלל שפעם אחת שכחתי יין אחד במקרר שלי. ואחרי 5 שנים הוא פשוט היה טעם נפלא. אז אמרתי, נכניס אותו שוב לתאימה. מלבק מה? מלבק ברברה. מלבק זה זן צרפתי. ברברה זה זן איטלקי. יש לי כוח על מלבק הוא... רגע, זה אומר שאנחנו לא לוקחים את אל לתאימה? לא, אל לא מזוכר. אל, אל תאים. אוקיי, היין הבא אחריו. להפרש של 0.05 זה אל. וואי, איפה היה ממש גרוע, אני לא מבינה איפה הוא גיל. מה? שלישי מהסוף. שלישי מהסוף, זה טוב בשביל לכם זה גרוע. יקב בן חיים. גם אצלי הוא קיבל 14. קברני סבריון 2012. הוא דווקא יקב, הוא מאוד נחשב, הוא אמור להיות טוב. מה? נתתי לו 14. גם אלימלך נתן לו 14. איך הוא קיבל ציון גרוע? אני עדיין אומר שזה בחירות מכורות. אני עדיין מסתובב. 11.21. וזה יין H. טה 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 רגע, מה, מה, מה? זוועת העולם קיבל אצלי 20. רגע, אין קיבל אצלי 20. הר אודם שירז זה אחד העיינות היותר טובים שבאנו לפה. אצלי קיבל 20. אתה רואה? אני יודעת להריך יומר טוב. לא, אני לא יודעת להריך יומר טוב. זה מה? זה קיבל 13. זה זאת? זה זאת. אתה קיבל אחר עולה? אתה לא יודעת. הר אודם שירז זה טוב. דעת הרוב. לדו היה 10. אוקיי. 10. היינו מדרגה. אנחנו כמעט בחצי לדעתי. אנחנו במקום אחד קיבל ציון של 11.45. יין אי. רמת נגב, רגע, רגע, אתה מקריא מהר מדי, גם נתתי רמת נגב, רמון פטי ורדו. מה? רמת נגב זה בין היקבים המרודדים שנמצאים בנגב, במדבר. ופטי ורדו זה אחד הזנים שמצליח להפיק ביצועים מעולים בארץ. שנת 2014. מה, נתתי לו 8. גם לא. נתתי, לא רגע, אייט שהוא אמר? אנחנו צריכים לומר, 15. יאללה, חבר'ה, הגענו לחצי. יין עם ציון של 11.75. יין קיי. קיי? איזה? אודם מרלו. מרלו. וואה, נכון, יפה. שולם, נתתי לו 17. מישהו פועל את המרלו שלו. זה היה בין המרלו הבודדים שהכנסו לטעימה. הוא היה בין המרלויים הטובים. אני לא אוהב את המרלו, נתתי לו 4. על הפנים. אוקיי, חבר'ה, השישייה הפותחת. הגענו, השישי מהסוף. השישייה. למה כולם כאילו יש דעה רווחת שמשהו רע? ואז שהוא אומר, אבל זה יין טוב, ואז כולם, טעינו. לא, אבל יש פה קונצנזוס, אנשים החליטו שהיין לא טוב. זה עניין של ממוצע וזה עניין של טעם אישי גם. השישי מהסוף, יין שקיבל 12.14, יין אי. מה? אי? ירדן מלבק 2014, זה של יקב רמת הגולן. אצלי הוא קיבל 6. אצלי הוא קיבל 9. וואלה, 18. מאוד מאוד
ירדן מה? ירדן מלבק זה? נעמי, נתתי לו 6. נתתי לו 7. אה, 9, מצטער. כמה נתת לו? 7. יש לי הוכחה עכשיו שזה מכור. אוקיי, 50 מהסוף. יין שקיבל ציון של 12.52. וואו. דרך אגב, ההבדלים בין היינות הם נורא זהובים, כי אנשים כנראה קשה להם לתת ציונים נמוכים. שימו לב. יש לנו יין שקיבל 12.52, יין ג'יי. ג'יי? ג'יי סיילת את הגולן, מרלור יושב 2016. אה, זה יין מעולה באמת. עכשיו, דרך אגב, זה בזרעי איזה 3-5 שנים, לא זוכר כמה, הוא זכה במקום ראשון. רגע, שואלים, איפה הוא זכה במקום ראשון? זה היה 2013, אז זה היה 2015. זה לתגולן, זה הרלום וזה. מה? יו, איזה בסה, נתתי לו 11. מה אתה חשבת עליו? אבל נתתי לו 11 למרלו הקודם, נתתי 17. מספר יין מקום רביעי מהסוף. קיבל ציון של 13.16. יין בי. פי? אצלי הוא קיבל 20. פי? זה הרכב זרימיה. מה? הוא קיבל אצלי 15. זה יקב יחסית טוב, כמונה סביר על 2014, זה יקב שהוא השתתף בעבר בתחרות דרימיה. הוא השתתף בעבר בתאימות שלנו, והוא גם אז זכה בציונים. לא בשלושה הראשונים, הוא תמיד נושק. רגע, נעמי, מה המקום שלו? דרימיה. נעמי. רביעים מאה. שול, אתם שומעים את הכל מעבר, ואז לעשות סיכום של הסיכומים? לא. כאילו, זה כבר רשום אצלו בפוסטים. הכל בפוסטים באינטרנט. אוקיי. יאי, מקום שלישי. ציון של 13.55. יין, סי. שיט, עברתי אותו. זה ברקן. 770 קברני פרנק. קברני פרנק! אני ידעתי שזה ברקן, אבל שלום, אני ידעתי שזה ברקן, מה? היה לי טעים ואמרתי שזה לא יכול להיות ברקן. שולם, אני נתתי לו 4 כי הוא היה לי חמוץ מדי. אני נתתי לו 8. 16. לא, הוא היה לי חמוץ מדי. אני גם נתתי לו 10. ברקן מה? ברקן מה? ברקן, 770 קברני פרנק. אוקיי, יש מתח, יש מתח, יש מתח. רגע, רגע. מקום שני. רגע. רגע, מחכה. רגע. יש את דובים. אוקיי. אני רק רוצה להגיד שכל העיונות שאני מאוד אהבתי קיבלו ציונים מאוד. זה ברור. אולי כי את זו שחישבה את הממוצע. האקסל חישב. האקסל. נעמי, אנחנו נותנים לך את המקום הזה. עם איזה פרקמה. יש. אוקיי. לא, היא כזה אקסל. מקום שני. לא. מקום שני. קיבל. 13.83 יין עין. מה?
ידעתי שלוריה הם טובים. תמיד. לוריה. לוריה. לוריה 2014, גרן ויטן. אם תשימי לב את שם, חצצתי בהכל. כאילו, צריך להגיד כמו שהיה 16. תודה רבה. זה רעיונות שאני הכי אהבתי. נמצאים בשישייה. האמת היא גם אצלי, כאילו, העיונות נגיד 14. אצלי 16. דומי. 16 הכי גבוה אצלי, הצליח. 16, 14, 15, כאילו, צדק. הגרן ויטן, איפה שמעת? אמרתי לך שזה הרבה, אני חושבת שיש פה כל הסכים לזה. שואלים.